אני, קוראים לי מאיר דוד, בן מרדכי ופרחה. כן. נולדתי ב-1934 בסלמניה, כן. אשר בחלקה של כורדיסטן, בחלקה הצפונית של כורדיסטן. אני זוכר, הילדות שלי, אם אתם רוצים, מ-1937 עד היום, אני זוכר את הכל בעל פה. באיזה שנה נולדת? 34. 34. ואתה זוכר ממתי? מגיל 3? מגיל 3. איך אתה זוכר מגיל 3? אני מוכן לספר. יש לכם זמן? טוב. בגיל 3, אני ידעתי לדבר כמעט טוב, לחבר, אבל הלכתי קצת יותר מאוחר, קצת הלכתי. השכנה שלנו, שההורים שלה, לא ההורים שלה, אמא שלה מתה ואבא שלה, הייתה שכנה שלנו, אצל סבתא שלה. היא התחתנה ב-1937, וכי אמא הייתה מטפלת בי, כי אמא שלי תמיד הייתה עסוקה, היה לנו חנויות, בתים, מרכוש גדול היה לנו. מסבא שלי זכריה קראו לו. הם באו מאזרבייג'אן. הטטרים רצו בקרבאח להרוג אותם, ברחו, לא רצו להרוג אותם, רצו רק הדברים שלהם, באו לעיר שלנו. אז רכוש גדול היה לנו. אז אמא שלי, הרכוש נשאר, תמיד הייתה עסוקה עם הרכוש, אז היא טיפלה בי. שאלו אותי, איפה שושנה? הייתי אומר, הלכה במים. לא ידעתי מה זה לחתונה, אמרתי לה, שחזרה אחרי 40 יום, שאלה אותי, למה קיללת אותי? אתה תלך במים. אמרתי, מה, אני חשבתי על זה. שנה אחרי זה, אחי הגדול הייתה לו חברה, לא היה מסתדר איתה. לקחו אותה, חזרו, לא חזרו. תמיד הייתי אומר לאח שלי, העסק שלך לא מסתדר, אתה לא מסתדר. אחר כך בער 30... רגע, אתה מתפזר לנו. אני רוצה ששנייה אחת, בוא נעשה סדר, טוב? סדר, זה סדר, מסודר יפה. תן לי מסודר. עוד קצת ואם לא אז... דקה. ב-38 הסתדרו בחזרה, אז אבא של הקלן הביא לי תפוס. אצלנו לא היו תפוזים, כי ארץ קרה שם, כורדיסטן. אמר, בני, הסתדרנו, יותר אל תגיד ככה שהעסק של אחיך לא מסתדר. אז בחתונה עשו לי בגדים, הלכתי להם. ב-39, אני הייתי בחדר ללמוד, היו לוקחים אותנו לחדר ללמוד. כן. ברחתי מהמורה שלי. אבל למה אתה? אמרתי, אני אצלך לא יכול לחבר את האותיות. אתה לא יודע ללמד אותי. הלכתי ללמוד לבד אצל מורה אחר, שהיה יותר מפורסם. 3 חודשים היו אצלו, אז לא הבאתי לו כסף, כי היינו משלמים כסף. שאל אותי, למה אתה לא מביא כסף? הלכתי, אמרתי לאבא שלי, אני לא לומד אצל מורה יעקב, אני אצל מורה סדיק, תביא לי כסף בשבילו. אצלו למדתי תוך שנה תורה לקרוא פרשיות כמו שצריך. הייתי ב-1939, אני כבר ידעתי לקרוא. בגיל 5 כבר ידעת לקרוא? ידעתי לקרוא תורה. יופי. המורה שלי, שלימד אותי, ברחתי ממנו, בא אליי, אומר, אני רוצה לשמוע איך אתה קורא, אני שמח בזה. נקודה טובה לשים נקודה. רגע, ב-1939, אני זוכר, הגרמנים היו מביאים לנו עוד מסעיות, אבל זה היה מסוכריות. היו אומרים, זה של גרמניה, היינו אוכלים. ב-1939, שנשרפו הבתי כנסת, אני זוכר את זה. בכבוד, עכשיו אתה שאל את זה. בוא תספר לנו קצת על ההורים שלך, כן, על אבא ואמא. כן, זהו.
מה זה הקהילה הזאת שגדלת בה? כן. עכשיו ההורים שלי, אמרתי לך, קראו לו מרדכי. אנחנו 4 דורות בנינו בתי כנסת. סבא רבא שלי קראו לו יהודה קלטו. יהודה קלטו, מקרבח בה, איפה אמרת לך תתרים. הם באו לסלימניה מקרבח. דבר ראשון, הוא בנה איזה בית כנסת, והוא היה חבר של בן איש חי. היה לו סוס, במיוחד היה הולך פעם בשבוע או פעם בשבועיים, לשמוע בבגדד, מסלימניה בסוס, לא היו מכוניות. היה לשמוע את זה. מה לשמוע? לשמוע תורה אצל בן איש חי. היה חבר של בן איש חי. אבא שלי מרדכי, אמא שלי קודם היה לה בעל אחר, בעלה נפטר, היא התחתנה עם אבא שלי ב-1920. הם התחתנו. היה להם רכוש גדול. היה לה ילדים מקודם? מקודם היה לה בן ובת. הבן נולד, אבא שלו לא ראה. הבת הייתה יותר גדולה. מעכשיו שהתחתנה עם אבא שלי, היא חיפשה אחד שיהיה לו כוח לשמור לנו את כל הרכוש, בתים, חנויות, בתים, אז היה איתם קראו במקום לא היה איפה לשים כסף, במקום לשים איזה בנקים, לא היו בנקים. איתם הממשלה שמרה את הכסף. אז התחתנה עם אבא שלי. עם אבא שלי היה לנו 4 ילדים, היו לו 2 נפטרו, 2 אני ואחותי נשארנו. אבא שלי... אז לאמא שלך בסך הכל נולדו 6 ילדים, 2 נפטרו והייתם 2 הראשונים? כן. אני ואחי שנפטר מאמא שלי קראו לו ציון, הוא נפטר גם כן. הבן שלו הלך ביום הכיפורים, נפטר. איך קראו לאח שלך שנולד אחריך? האח שנולד אחרי שנפטר קראו לו עזרא, הוא נפטר. אבל היה לו עוד ילד שנפטר, אבל מאבא שלי היה לי גם 4 אח ו3 בנות. קראו לאח שלי מאבא קראו לו מאיר, והבנות שלה קראו לה בת-שבע, חתון. דוד, תספר לנו על החיים. על החיים שלי, בסלימניה. עכשיו, ב-1943 אבא שלי נפטר. כשאבא שלי נפטר, אני כבר הייתי מלומד. היית בן 10 כמעט, בן 9 הייתי. בן 9 הייתי. לימדו אותי להגיד קדיש קטן. אצלנו אמרו, לזה של ליתום זה טוב. היה אחד שלימד אותי, ואחד כל יום היה לוקח אותי לבית כנסת ומחזיר אותי. אבל את הקדיש אמרתי גם בלוויה של אבא או שלא? לא, לימדו אותי עד שלמדתי את הקדיש קטן. ללוויה הלכת? ללוויה לא, הייתי קטן, אמרו ילדים לא הולכים. לא נתנו לנו. עכשיו, כולנו היינו בבית אחד. עכשיו, כשאבא שלי נפטר, אנחנו בשביל 7 ישבנו ביחד, אחר כך חזרנו לבית שלנו, אבל... רגע, שנייה, לא הבנתי. לא חייתם באותו בית? לא. לפני זה? לאמא שלי היה וילה, כמו שאומרים עכשיו בקיסריה, וילה, בית היה לנו בית כזה גדול. והיא חיה שם עם הילדים? עם הילדים של בעלה, הבן של בעלה. ואתם הייתם עם אבא? לא, עם אמא. אבל אבא שלנו נתן לה הכל. רגע, תעצור שנייה. אני רוצה להבין. אחרי שאמא התחתנה עם אבא שלך, היא הביאה את הילדים שלה? כן. והם חיו איתכם בבית? בבית לבד של בעלה הראשון, באותו בית. והבעל השני היה בא אצלה והולך, היה בא מתי שרח לקנות דברים, לעשות משהו, היה אצלנו תמיד. בלילה... אני לא מצליח להבין מה אתה אומר. סליחה, בוא שנייה ננסה להסביר. אבא שלך הוא בעלה השני. כן. בעלה הראשון נפטר. נפטר.
בבית שלה, היא עם שתי הילדים. של בעל הראשון הבית. נכון, איתה. כן. ואז היא התחתנה עם אבא שלך. כן, וגם היה בא מבקר אצלה, והיה מבקר אשתו השנייה. הייתה לו עוד אישה? כן, אז הייתה לו אישה, כן. הוא התחתן איתה? כן, מקודם התחתן איתה, עם אשתו הראשונה. היא התחתנה, הייתה לו אישה. שממנה היה לו עוד ילדים? כן. אז עכשיו לאבא היו שתי נשים? כן, שתי נשים היה לו. אז עלינו ארצה, עם שתי נשים עלינו ארצה. אבא שלי נפטר, כולנו ביחד עלינו. איך הסתדרו שתי אנשים? הסתדרו, אז זה מה שרציתי להגיד לך. עכשיו תמשיך את הסיפור, כן, עכשיו הבנתי. הסתדרו, אני אומר את זה. עכשיו, כשאבא שלי נפטר, אחי, הוא היה מאבא שלי, תמך בנו אותו דבר כמו שהיינו, לא היה שום סכסוך חס וחלילה בינינו. קנה לנו, קנינו, סידרנו. עכשיו תשמע, 943 אבא שלי מת, אמרתי לך. ב-1945-4 היה לי כאבי בטן הרבה, לא ידעו ממה. רופאים פרטיים, שני רופאים פרטיים היה לנו. דוקטור שינה, הוא היה יהודי מבגדד, ודוקטור מליק, הוא היה מסלמניה. תמיד טיפלו בי. אמא שלי אמרה להם, מה אתם אמרו שצריך לקחת אותו לבגדד לעשות ניתוח. אז אמרה, למה לא אמרתם מקודם? היה לנו אמצעים, יכולנו ללכת. נתן לנו, אמרתי, תלכו לבגדד לעשות ניתוח. בסלמניה באנו לבגדד עם אמא שלי. עכשיו בבגדד אמא שלי לא ידעה איך הולכים לבית חולים. אז אחד הכרנו אותו מהעיר שלנו, נתנו לו כסף. הראה לנו את בית חולים, הלכנו לבית חולים, ובית חולים היה הכל יהודים. זה היה כבר מלחמת עולם השנייה. עכשיו, הרופא, המנהל של הבית חולים והרופא, דוקטור סוסטמן, הוא היה יהודי. ברח בגרמניה, אבל השפה לא ידע, רק גרמנית ידע. אז היה לו, כשהלכנו למיון בבית חולים, כמו פה, הבית חולים הייתה גדולה ורק של יהודים. גויים לא היה אף אחד. הלכנו למיון, לא קיבלו אותנו. למה? אמרו, אתם בסלמניה, שבנינו בבית חולים, יהודי התפוסות, כל עיר בעיר, תרמו כסף, בנינו בבית חולים. אתם לא תרמתם, צריך לתת כסף. אז אמא שלי אמרה, כמה? 18 דינר. 18 דינר יכולת לקנות בית. שילמנו את זה. אז עשו לי ניתוח. הניתוח קצת היה קשה, הייתי בן 10, משהו כזה. אז הניתוח היה קשה, ביום שישי עשו ניתוח, ביום שבת חזרתי לדבר, אין עם כאב. אבל כל המשפחה מסלמניה היו יושבים בחדר ככה בכיסאות לראות מה קרה לי. דאגו כשלא חזרתי. אחר כך, 39 יום הייתי בבית. יום אחד, אני בבית חולים, באו 3 אנשים עם תיק ביד. אמרו, מי זה דוד? אמא שלי אמרה, הנה זה דוד. הוא אומר, התיק הזה תקע לסלמניה, מלא מאמרים של הציונות. פתחו ציונות בסלמניה, אז עוד לא היה. אז ידעתי שזה באמת סוד. אם יתפסו אותנו, יעשו משהו. תקעתי את התיק, דוד שלי בא להחזיר אותנו לסלמניה, בעלה של דודה שלי. ברכבת ישנתי על התיק, שלא יקחו אותה. בקירקוק הייתה הרכבת הקירקוק, מקירקוק לסלמניה, תפסתי את התיק על הברכיים שלי. כל מקום של מכס בא לחפש, מחפשים במכס, הייתי אומר לדוד שלי, תן לו 10 שקל שוחד, שלא יראה. אז הוא פחד, מה יש לך? גם לא אמרתי. לא אמרתי שיש לי תיק, שיש לי דברים של ציונות, שאמרו לי לשמור עליו. לא אמרתי. כשהגעתי לסלמניה, באו, לקחו את התיק ממני, פתחנו את התנועה הציונית. אני הייתי אחד מאלה בתנועה הציונית. עכשיו, בתנועה הציונית הייתי... רגע, אבל שנייה, אני רוצה גם מדי פעם לשאול שאלה.
לפני התנועה הציונית ולפני כל ההתכווננות לעלות לארץ ישראל, אני רוצה לשמוע קצת על החיים בקהילה של סלמניה, על הבית הכנסת, כן. על שבת, כן. על ראש השנה. כן. אז בוא תספר לנו קצת על מעגל החיים היהודיים. רגע. עכשיו זה, שבאתי, נכנסתי לציונות, לימדו אותי, הייתי בתנועה, התנועה שלנו בעיר, היה סוד שאף אחד לא ידע, אחרי ירגו אותנו, כל 7-8 ילדים למדו בלילה בסודיות, כתבתי מיליון עברית, 660 מילים, עברית וארמית. אני למדתי עברית תוך שנה אחת, ואז ארמית. העדה בסלמניה. למה ארמית? דיברו ארמית בסלמניה? דיברנו ארמית, דיברנו שפה. אז כל הילדים בבית ספר רצו את המילון הזה כדי ללמוד מן אלה שיודעים שאנחנו ציונים. עכשיו, סלמניה נוסדה ב-1872. באו 5 משפחות מאבלח. היישוב שבאו מסמה לסלמניה, 5 משפחות יהודים באו מאבלח. מי בנה את סלמניה? סלמניה עות'מאן פאשא, עוד הטורקים היו. השייח נקיב, אחד קראו לו נקיב, ובא השייח גדול היה. הם חיפשו שטח מישור, ובנו העיר סלמניה. שבאו 5 משפחות יהודים, התחילו להיכנס יהודים מכל הסביבות האלה. רצו לבנות בית כנסת. כשהם התחילו לבנות את העיר, אז ביקשו מייסדי העיר שיתנו לנו אדמה לבית כנסת. נתנו אדמה קרוב ל5 דונם אדמה. יש שם אדמה בחוץ לארץ, כמה שאתה רוצה. היה כל כך הרבה אדמה, פעם ב3 שנים זרעו חיטה והיה חיטה. היה שולחים חיטה לאמריקה, למקומות כאלה. כל דבר היה לה, אז בשפע היה. אמרו, חבר'ה, אתם רוצים לבנות בית כנסת, הנה אדמה. 5 דונם אדמה נתנו להם לבנות בית כנסת. בנו בית כנסת לתפארת. השייחים האלה ראו שבנינו בית כנסת, אמרו, לא יכול להיות, אנחנו נתנו לכם אדמה, הבית כנסת יותר גבוהה ממסגרות, שלחו אנשים להרוס, 3 אנשים להרוס את הבית כנסת. זה היה באיזה שנה? ב-1880, משהו כזה. סלמניה הייתה חדשה. הראשון עלה למעלה עם קלשון להפוך את הבית כנסת, נפל למטה, נפטר. הבן אדם השני קיבל שיתוק. השלישי מהפחד שלו הלך בחזר לנקיב, לעות'מאן פאשא, הוא אמר, מה שלחת לנו להרוס בית כנסת של יהודים? אחד מת ואחד קיבל שיתוק ואני ברעתי. באו, אמרו ליהודים, שם היו כבר כמה יהודים שם, תתפללו שיהיה בריא הזה, זה שמת אי אפשר לעשות כלום. התפללו שיהיה בן אדם נהיה בריא, הם החליטו, השייח אמר, בבא שייח, כל החיים שלנו, שאתם תהיו בתוכנו, אף אחד לא יפגע בכם. תבנו בית כנסת איך שאתם רוצים. נבנה הבית כנסת, התחילו החיים. כשנבנה את בית כנסת, כל דבר קטן, עד שעלינו ארצה, היה בבא שייח, זה כמו מוסטפא ברזני, מנהיג של הכורדים. היה קורא לנו משהו, פחד או משהו, היו הולכים אצלו. נותנים לו מתנה, הוא לא היה זקוק לזה. אבל הסוואה של אבא שלו, הוא שמר אותה 7 ואחד לא יפגע בנו. במקרה 2 דברים עשו, חוץ במלחמת העולם השנייה, שאם היה פחד עוצר, היה שולח לנו 200 נושאי נשק לשמור על השכונה של בית כנסת, של היהודים. בשכונה של יהודים היינו, לא ערבי אחד, גוי אחד לא היה בתוכנו.
כולנו יהודים. היה לנו 3 בתי כנסת. אחד בית כנסת הגדול שאמרתי לכם בנו אותה, בית כנסת השני סבא שלי בנה אותה, זכריה. אמרתי לכם, הוא באו מקרבח עם כסף רב. באו אצלו. אני עכשיו עוצר אותך כי אנחנו לא יכולים, אני רוצה שטיפה כן. להתקדם. סבא בנה בית כנסת, כן. אתה ילד קטן הולך עם אבא לבית הכנסת, נכון? יום שישי. רגע, על זה לא הגענו. אני יודע, בוא נגיע. לא, עד שנגיע. איך בנה את הבית כנסת? המלחמת עולם הראשונה הייתה. שנגמרה במלחמת עולם הראשונה 1917, באו היהודים של קרבח, שאמרתי לכם שהיו באו מקרבח, אלה מסלמניה בנו הגדול, אלה מקרבח אמרו לסבא שלי, ננסה לבנות בית כנסת. מה אמר להם? אמר, תקחו 100 לירות זהב, היה להם לירות זהב, היה לנו בשק, היה לנו כל כך הרבה, זה סבא שלי. ותקנו 100 עמודים. כמה שעולה העמודים, אתם תקבלו כסף, וגם 100 לירות. הוא נתן הכל, הבית כנסת נגמר הבנייה שלה, רצו לרשום אותו על שם שלו. אתה נתת לנו כסף. לא היה לו בנים, היה לו 7 בנות, לא היה לו בנים. הוא אמר, נדר, בעזרת השם, הבית כנסת, שיגמר בבן הראשון שלא יהיה ברית מילה בפנים. שבנו את הבית כנסת, אמרו, נרשום על שם שלך. הוא אומר, לא, אני תכתבו 3 פעמים קוף. קהילה קדושה קרדח. תרשמו על זה. עד עכשיו רשום על הבית כנסת, קהילה קדושה קרדח. הבית כנסת שאנחנו בנו הגדול, הרסו את הערבים. אבל האש שלנו עוד נשארה, עשו מסגד. היהודים מהארץ, לפני שנה היו שם, היו בבית כנסת, ראו את זה. שגמר את בית כנסת. עכשיו, אותו דבר, הבית כנסת שבנו, יהודי סלמניה קינו בהם. אמרו, אתמול באתם להנה, עכשיו אתם בונים בית כנסת. רצו לשרוף את החומרים, אחד נגד השני, זה מלחמת יהודים. הבן אדם קיבל שיתוק שרצה לסרוג את זה. השני ברח לאבא שלו, אבא שלו הביא למה, קדוש ברוך הוא, אל תעשה לו כלום. מה שיהיה לו נדרים, הכל יהיה לבית כנסת הזה. הילד לא, אחד הלך ואחד לא, אז בנו את הבית כנסת. עכשיו, כשאני הייתי קטן לבית כנסת, אני בבית כנסת הייתי במקהלה, שרים לחתנים בבית כנסת. מה שרים? שירים של בן שחי, שירי קודם. יראה זרע דודי יאריך ימים, חתן וכלתו יהיו קיים. ספר ושוש בינים שבחי חתן, שמחת עשה סעודת לוויתן. הייתי במקהלה שרים לחתנים, זה בבית כנסת. עכשיו בבית כנסת הייתי שובב קצת. הייתי שובב, אז בבית כנסת שסבא שלי ואבא שלי מתפלל, לא הייתי הולך. כי הייתי הולך בית כנסת השני קצת להפריע להם. מי שהיה עושה מודים, הייתי עולה עליו, הייתי אומר, זה חמור טוב לעלות עליו. פעם אחת, כל כך הפרעתי להם, עם מקל, זרקו אותי החוצה. הלכתי לאבא שלי, הוא אומר, איפה היית? אני אומר, אני הייתי בבית כנסת השני, לא, פחדתי להגיש בקהילה היה מאוד מסודרים הקהילות. 2 קהילות היה לנו, 2 היו מסודרים. מה מסודרים? הסדר שלהם היה ככה. לא היה ביטוח לאומי, לא היה ממשלה. היו צריכים לדאוג לעניים שלנו. העניים שלנו לא יכולים ללכת לערבים, לפשוט רגע יד, תן לנו. עכשיו, איך עשו לעניים? פעמיים בשנה אספו כספים. הגבאים של בית כנסת ישבו בבית כנסת, חודש לפני כניסת חג, כל העשירים שרו, הטילו עליהם סכום,
אתה צריך לתת לעניים 100 שקל, 1,000 שקל, 200 שקל. ידעו כמה זה שוקל העשיר הזה. אם לא נותן, החרימו אותו. מה זה החרימו? לא עושים לו ברית, לא מוכרים לו בשר, לא ייכנס לבית כנסת, לא יקימו אותו לספר תורה. אז זהו עונשים שהיו נותנים. אוספים את הכסף, היו מחלקים הכספים האלה לאנשים, לבתים, לפי משפחות, לפי ילדים. עכשיו, היו אנשים כאלו, גם שחטו כבשים, 2 כבשים, 3 כבשים. הבשר בחגים, זה רק, בעצמם לא אכלו, רק העשירים נתנו את זה לעניים. היו כאלה, אחד, הם התפללו, לקח אותי, שאבא שלי נפטר, באמת לקח אותי תמיד לבית כנסת בבוקר ובערב. היה לו 7 ילדים, לא היה לו מה לאכול. אבא שלי היה גבאי, אמרתי לך, בית כנסת, הוא אומר, מנשה, למה אתה סובל? תיקח את הקופה של ויברך דוד, יום חמישי יהיה בשבילך. תפרנס את הילדים שלך. שם הקופה ויברך דוד, זה הרבה כסף. 400 אנשים בבית כנסת, כל אחד חצי שקל. זה כסף. היה מתפרנס את הילדים שלו בעלה. העניים אף פעם לא הלכו לשוק לבקש מאחרים. נתנו להם. ידעו שהוא מסתבלי לבקש, ידעו, מכירו אותו, נתנו להם. בבית הכנסת שלנו תמיד היו מלאים. אין שלא הולכים לבית הכנסת. גם כשאבא היה? כן. כשאבא היה, היית הולך איתו לבית הכנסת? כן, היה. עם האחים האחרים? כן. אבל אחרי שאבא נפטר הייתי הולך לבית כנסת שני כדי... אבל באופן לימודים שלי, אני הייתי מספר 1 בחשבון. בסדר, אבל אני... ערב שבת, איפה אכלתם אחרי שאבא נפטר? אכלנו כל אחד בבית שלו. אצל האמא? אצל האמא. אמא שלך? כן. ולא עם האמא השנייה? לא, עם האמא השנייה הם אכלו גם כן לבד. אבל כל הזמן שאבא שלי היה בא אצלנו. חגים, איפה הייתם עושים? בחגים היינו עושים ביחד. כן, כל החגים היינו עושים ביחד. שהוא היה או אחרי? כן, היה. שהוא היה, כולנו היינו עושים ביחד. אז איך היה למשל פסח כשהוא היה? כשהולכים לבית שלהם, הבית שלהם, היה לנו בתים גדולים. היה לנו שטיח 7 מטר מרובע. שטיח אחד בחדר של אורחים 7 מטר אורך שלו. היה הכל. וישבתם על השטיח? ישבנו על השטיח. לא, אנחנו, מובילה עוד, שזה היה יחידי בעיר שהיה לנו, חדר אורחים, אבל ככה ישבנו על מזרונים ועל שטיח. לאוכל היה סמרטוט כזה שמים, קראו לזה ספרי ברכה, ספר שמברכים עליו. אז האוכל שמים, אז אוכלים, הלחם היה נשאר שם, והיום מברכים על זה. זה היה מאוד מסודר. עכשיו זה חגים. בחגים, סוכה. סוכה זה כבר 2 שבועות לפני הזמן, הערבים היו מביאים לנו ירק בשביל הסוכה. לא כמו פה, אין שם תמרים לשים. העשים, לפעמים 2 בתים ביחד, עושים סוכה, 2 משפחות ביחד. עכשיו איך עושים סוכה? קרשים מוכנים יש, ככה אחד בתוך שני שמים אותם, והערבים מביאים לזה ירק על הסוכה, מששתים את הסוכה, אבל כל בית, שבוע לפני זה, היה לו כד. מסביב, הכד היה שם בקערה, מסביב לכד, הכד שם סעורה, והסעורה הייתה נובטת, אז ירק הסעורה, על יד הסוכה היו שמים הכדים. זה מאוד יפה בסוכה. יום כיפור. יום כיפור. עשיתם כפרות? כן, יום כיפור עשו כפרות עופות, עפו.
את העופות האלה היו שולחים לעניים. היו עניים כאלה, היו מקבלים כל כך הרבה, היו מוכרים בחזרה. היו נותנים להם. כן, כסף לא נתנו. אחר כך אמרו לתת כסף פה בארץ. כל ילד תרנגול. ילדה תרנגולת. היו עושים כפרות. כסף נדרים, גם כן שהיו עושים את הדברים, היו נותנים. בית כנסת, כל בית כנסת היה לו אטליס, בשר, בית כנסת הגדול, בית כנסת הגדול, היה אטליס על ידו. היה שני מקווה מים, זה היה... גם לנשים אחד? לנשים אחד, לגברים אחד, היה מקווה מסודר. והיית הולך עם אבא? כן, היה מקווה מסודרים כאלה. החדרי לימודים, למדנו, לא הלכו לבית ספר. פסחו אצלנו פעם בית ספר אליאנס. היה אחד שנתן את הבית שלו, היה לו גם בית גדול, נתן לו. שנה, שנתיים היו, הקהילה לא רצתה. הם גירשו אותם, אמרו, זה לא שומרים שבת, הילדים יתקלקלו לנו. שבת כולם שמרו בקהילה? אלא שמרו שבת. אם יאהבו אותך גויים, אמרו, שבת מה אתה עושה פה? חס וחלילה, לא היה דברים כאלה, לחלל שבת, לא, כמעט שלא היה, לא שמעתי דברים. שני דברים לא היה, לא חלל שבת ולא גט. לא חילול שבת ולא? ולא גט. ולא התגרשו? לא התגרשו. גם לא כתוב בתורה. גט, אתה יודע מה זה גט? גומרים. גט, ג' ט'. תורה אומרת גומרים. לא היו. תגיד, אתה חזרת מהבית חולים עם הספר הזה, עם התיק של הציונות. כן. והתחלתם להתעסק בציונות. כן. אני הייתי ציוני. עד איזה גיל היית שמה? עד שעליתי ארצה. שזה היה מתי? אני ב-51 עליתי ארצה. 51, היית בן 18. כן, 17. 17. כן. ב-51. מי עלית? כולנו ביחד, גם אחי מאמא השני. תספר את סיפור העלייה שלך. כן. עכשיו העלייה, עלינו ארצה, קודם, שנה לפני זה, היו מהמדינה באו, אנחנו היינו שייכים לבגדד. המדינה זה עיראק. זה חלקה, כורדיסטן זה חלקה אחרת, אבל זה שייך לעיראק. במקרה שאני אומר לך את זה, אני הייתי גם בחנות של אבא שלי, בא נורי סעיד, קיבלו את פנים שלו, עשו לו חגיגה כזה. אני בין כל הילדים האלה בתוך הגויים, הכל היה בשורה עמדים, נכנסתי, ונורי סעיד עובד ראש הממשלה, כולם, נתתי לו יד, הוא שאל אותי מי זה, אמרתי, אז כל אלה בשוק של אבא שלי שחקו עליי. איך הלכת? אמרתי, הוא נתן לי יד אפילו, אני זוכר חליפה אפורה מלובש. אני הלכתי. אז לפני שנסעו, מסרנו את התעודה שלנו בחזרה שאנחנו לא עיראקים. עכשיו מחכים לעלייה. מחכים לעלייה. העלייה הייתה ככה. קודם אספו כסף, את כל העניים העלו אותם ארצה. היו הרבה עניים באמת. שכר, לקחו כסף לטיסה. יש אנשים לא היה להם בגדים, לא היה להם כסף. עשו להם הכוח, חלקו אותם. אנחנו היינו האחרונים, 12 משפחות, היינו האחרונים שהיינו עשירים. עכשיו העלימו לנו את הכל. לא נשאר כלום. אתה היית יושן או היית בשוק, סגרו לך את החנות, חותמת, אין לך כלום. במקרה הזה, אני אז הייתי בחנות של אבא שלי, זיכרונו לברכה, את החנות השארנו אותו, שהוא נפטר. חזרתי, שני דברים היה לי, 30 לירות דינר בכיס, וגם אני הייתי לומד בחנות.
היה לי איזה מיליון עברית, מיליון, אני כתבתי ספרים, הייתי לומד, גם הספרים היו לי, הכל בחיקאי. עכשיו, כל צומת, 3-4 שוטרים, בודקים אותך, יש לך כסף בכיס, יש לך דברים, ואני מלא, מה אני אעשה? חזרתי בחזרה לשוק. חזרתי, היה אחד, הייתי עושה לו חשבונות שלו, גוי, לא היה לו ילדים, ערבי. הלכתי אצלו הביתה. הוא לא ידע כלום, היה לו חנות, ואני הייתי כמה מנהל חשבונות שלו, לא הייתי מקבל כסף. תמיד לא חשבתי על כסף, אני לימדתי 100 ילדים לבר מצווה, לא לקחתי כסף. גם אז הייתי אותו דבר. הלכתי, אומר, למה חזרת? אמרתי, ילדים זרקו לי אבנים, פחדתי לחזור הביתה. מה אני אגיד לו? פחד, הוא אמר, אם היה לי בן, היה מת, עכשיו לא היה כואב לי. לך זורקים אבנים? חכה, הוא אכל, לקח לי עגלה, עגלות, שם אותי עגלה, תחזור אותי הביתה. בכביש הראשי החזירו אותי הביתה, אז לא בדקו אותי. השגתי את הכסף. עד כזה. שבאנו האחרונים, אנחנו היינו, באנו לבגדד. במקום בבית כנסת, היינו בבית מלון שטר ערב. שבועיים היינו עם אח שלי, עם חורגת שלי, אמא שלי, אחים, אחיות, הוא היה לו גם 6 ילדים, 13 נפשות היינו. היינו בבית מלון. עד יום העלייה. בעלייה באמת, בשעה 2 במטוס. עכשיו, מקודם המטוסים שהיו באים מבגדד, היו הולכים דרך קפריסין. הפעם התחילו להיות ישיר, מבגדד ישר ללוד. 3 שעות לקח לנו. הגעתם ללוד, ובלוד לאן המשכתם? ב5:30 לפנות בוקר הגענו ללוד. אני נשארתי שם במשרדים שמקבלים עולים, כי ידעתי שפה. אז כל העולים האלה היו באים, הייתי צריך להסביר אותם עד 3. הייתי שם, גם המשפחה חיכתה לי. אחר כך באמת שלחו אותנו לכפר נחמן, על יד רעננה. באנו לכפר נחמן, מה אני אגיד לך? הכל קוצים, אין כלום. התחילו לבכות, הילדים לבכות, מה לאכול. המנהל של שדה תעופה, הכרנו אותו, היה משפחה. ניסן אפנדי קראו לו, שלפני שיעלה ארצה, הבן של נורי סעיד אמר לו, תברח, הוא היה סגן אלוף בחיל האוויר של בגדד, הוא יהודי. אמר, תברח מהר, הלילה יבואו, יהרגו אותך. סימן אפנדי. מטוס של נורי סעיד נתן לו כסף, העלה אותו ארצה. הוא היה מנהל שדה תעופה. אז באמת הכיר אותנו, דיבר איתנו, נתן לנו רעננה, כפר נחמן, שק מלא דברים, שם לנו מיטות, הכל. אז אמא שלי ואמא חורגת שלי חשבו שהוא בכוונה עשה את זה. מה זה, הכל קוצים, אין כלום, מה נעשה? מישהו היה מכיר אותנו, שם לנו אוהל. היינו באוהל כולנו אחד. עכשיו שבת לא היה לנו מה לאכול, השבת הראשון. שבת, אז אני אמרתי לאחי, למה אתה, מה קרה? אין לנו מה לאכול. נתנו לנו לחם, חשבו שזה הבטיח. ככה עגול היה אז. אמרתי, יש לי אוכל, אני אתן לכם אוכל. מאיפה היה לי אוכל? המטוס איחר לבוא, שהיינו בבגדד. יהודי בגדד היו מחלקים סנדוויצ'ים, כמו חלה, בפנים עופות, ירקות, חמוצים, הכל. לקחתי 3-4, אמרתי שיהיה לי בתיק, תיק קטן היה לי בתיק. אמרתי לאחי, זכרונו לברכה, מאיר, אחי, יש לי אוכל.
הוצאתי את זה, התחילו לאכול את זה, שמו, מאיפה יש לך אוכל. עכשיו, ביום שבת, הלכתי לרעננה, דרך פרדסים. הלכתי לרעננה, ישבתי על איזה ספסל, בא יהודי אחד. הוא רוצה שיכון של עמידר. אמרתי, אני לא יודע מה זה עמידר. אני הולך, הוא אומר, מתי באת? אמרתי, יום רביעי. הוא אומר, איך אתה יודע עברית? אמרתי, אני למדתי בחוץ לארץ. ישב איתי, בוא, אני אזמין אותך לקפה. לא היה בתי קפה פתוחים. נתן לי לירה אחד. חזרתי, אמרתי לאח שלי, מישהו נתן לי לירה, קח אותי, שיהיה לך. אחר כך שמה לא הסתדרנו, לא היה לנו עבודה. אחותי מאמא ואחותי מאבא, היו מביאים מים, חלב לילדים, היו 6 ילדים קטנים, היה לאחי. אז באנו לכפר לבן זכאי, שם הייתה מעברת יוחנן בן זכאי. אח שלי משל, זה על יד יבנה, בן זכאי יבנה. באנו לשם. יש שם מושב בן זכאי. מושב בן זכאי. על יד בן זכאי, יש עוד 3 כזאת, שהיו שם שדה על שרפונים. פה היה אוהל, שם השריפים היו יותר טוב. בשריפים היו, כל משפחה היה בשריף אחד, היינו 2 שריפים, אחד אחי ואחד אנחנו. מקלחת משותף, אז זה שריף, ובאמת התחלנו לעבוד. נתנו לנו עבודה, זה פעם ראשונה, אחרי חודשיים היינו ברעננה, לא מצאנו לא עבודה, לא כלום. אז שמה האחי התחיל לעבוד בקיבוץ יבנה. אז לקח אותי איתו, לפני 3-4 ימים באתי אז. הייתי ילד, לא קיבלו אותי לעבודה, אז לא עבדתי. אחר כך באמת, יום אחד התחילה הפגנה במעברה. אנשים לא קיבלו כסף, אז הייתה הפגנה, התחילו לרוץ בסדרן עבודה שנותן עבודה, ברא. לקחתי לי פנקס שרושמים לעבודה, ועט, וכל פעם הלכתי לקיבוץ, אני קרבתי את עצמי, נהנו, הייתי, יש שם 120 פועלים, א' ב' לא ידעו, עולים חדשים, אז אני הייתי העיניים שלהם, הפה שלהם. אז תמיד סדרן עבודה, וזה, איפה החקלאים היו שמחמסים אותי, למה אני עובד, היו שמים אותי ברפת בזה עד שילכו, אז הייתי בזה. כמה זמן עוד הייתם שם? אני עבדתי שם קרוב 9 שנים בקיבוץ. ביבנה? כן. ואיפה גרת? בבן זכאי כל הזמן? לא, קודם הייתי גר במעברה, אחר כך קניתי בית ביבנה, 3 שנים הייתי ביבנה. בעיר יבנה? עיר יבנה. הייתי 3 שנים בעיר יבנה. שם התחתנת? התחתנתי. החתונה, לספר לך, זה מעניין מאוד. אבל אנחנו צריכים להתחיל להתכנס, אז תנסה לספר את זה בקצרה. בקצרה. החתונה הייתה אצלי חבורה, 3 חברות הייתה לי, 3 קראו להם רבקה. זה מעניין מאוד. עכשיו, הראשונה, רצו שאני אגור איתם, לא רציתי, בגלל אמא שלי. מיבנה היא הייתה? כן. השנייה... איפה אמא שלך הייתה? גאיה איתי. עכשיו, אח שלי קנה בית, הלך ליפו. זה דבר אחר, זה אחר כך לספר. לא נשאיר, אבל בוא נתקדם. עכשיו, השנייה לא הייתה בסדר. עשיתי לה ספר תכשיטים וכל מיני דברים, גירשתי. השלישית שהתחתנתי איתה, במעברה עוד היינו, התחתנתי איתה, אמרתי, מה אני אעשה פה חתונה? אין לי אף אחד, רק אמא, אחותי התחתנה, ואחי היה ביפו, ואני הייתי, 150 משפחות, מי יטפל בהם, מי יביא להם אוכל? אמרתי, אני אלך לאחי, האח שלי מאמא היה גר ביוקנעם. יום אחד לקחנו דברים, קצת דברים, מה שצריך לקנות, והתחתנתי ביוקנעם. התחתנתי ב... את רבקה מיבנה היא הייתה בנהריה. אחותי גם התחתנה בנהריה במשך הזמן. אז היא באה מנהריה, באמת התחתנתי פה ביוקנעם. אחר כך חזרתי, שאלו כל הקיבוצים האלה, היו מכירים אותי. מי זאת? הייתי אומר, זאת אורחת שלי. אחר כך ידעו, הביאו לי מתנות, הביאו לי, שמחו,
שני ילדים שלי נולדו ברחובות הראשונים, שגרתי ביבנה, אז ויתר ילדים פה. כמה ילדים יש לך? 6 ילדים יש לי. כולם היום ביוקנעם? לא, 2 ביוקנעם, 1 בתנ"כים, ואחד בפתח תקווה, הבן שלי ברמת השרון, והבת שלי באילת. 30 שנה היא באילת. היא מנהלת בית ספר, הילדים שלי. יפה, ואשתך? אשתי מתה לפני 8 שנים. היינו פה. כן. כמה שנים גרתם פה? אנחנו מ-61 פה. 10 שנים היינו בדרום, בין 61 פה. עכשיו אני בניתי, הבית היה קטן, ברוך השם הסתדרתי, בניתי, אני מסודר בראש. אני כותב ספרים, דורש בבתי כנסת, בבתי אבלים, כל תורה בעל פה, כל סיפורים בעל פה, אני זוכר הכל. חשוב לך שהמשפחה שלך תכיר את הסיפור שלך, שהנכדים ידעו, שהילדים ידעו? הילדים, יות יום, חכם מאיר דוד, הם תמיד פותחים את הטלוויזיה, שומעים איך אני דורש, איך. אתה בערוץ המקומי? כן. לא, זה, בטלוויזיה זה רואים, זה ארסי. מה זה, בארמית אתה עושה את זה? בארמית. כן, כורדים הרבה שומעים, וגם כתבתי ספר, אז בדיוק כמו שסיפרתי לך, אבל בספר גם כל בית ובית, איך משפחה, מה עשו, הכל בספר כתוב.